כל פעם שמאלה. כן, אחרי קולות. עוד שמאלה, עוד שמאלה, עוד שמאלה. גם רווח שמאלה. בסדר? עכשיו אני הולך פה לצד ימין, אתה רואה יש לי פה את האי הזאתי? כן. זה של הפרונט. פה אני בוחר את הפרונט שאני רוצה. אני משנה אותו, רואה את כל הפרונטים. פרונט אתה מתכוון כל צורה של אותיות, סוג אותיות. כן. בסדר. ככה, באנגלית יש לך יותר מבחר, בעברית פחות. הבנתי. נגיד הלכתי על הפרונט הזה, עכשיו אני רוצה להגדיל אותו. כשאני מגדיל, אני מגדיל אותו בצורה כזאת. בדרך כלל זה הולך על חצי דף. עכשיו אתה רואה שיש לי פה מלא רווחים, אני לא רוצה את כל הרווחים האלה. אז אני לוחץ מקש ימני, לוחץ על Ungroup, ואז זה מפצל לי את כל התמונה. אני יכול גם לשחק עם זה, אם אני רוצה רק את איליה, שם. ולקחת את המזל טוב, לשים אותו פה למעלה. למעלה במקום למטה. כן, לוקח את איליה, שם פה, מצמצם כמה שיותר, ועכשיו התהליך ההדפסה הולך לסנד. עכשיו בהגדרות של ההדפסה, תצלם לך את זה. זה ההגדרות של ההדפסה. זהו, תעצור. רגע. כן. איך שאנחנו מכניסים את הדף. כן. תמיד מתחילים מצד שמאל, יש לך את הקו, את הסימון. אתה רואה ששתי אלה יושבים לך על הדף עצמו, אם לא, אתה יכול לפתוח את זה, להזיז את זה על הדף, אם זה יהיה בקצה, הדף יברח. לוחצים על החץ למעלה, הוא מושך את הדף עצמו, רואים שהדף יושב טוב, משחררים, נותנים לו ספייס, שזה לא יהיה לחוץ מדי, ואז זה יקרה לנו כל הזה. כן. עכשיו אנחנו הולכים פה לרדי. פה רואים רדי. כן. ברגע שזה רדי, אתה רואה פה על החיתוך, רבה 2, פוקס 10, ספיד 5, פה ויניל מעט, אוטו קאט. כאילו זה סוג של נייר, או ש... כן, סוג של נייר וההגדרות שלו. ההגדרות שלו. לוחץ אין, וזה מתחיל... זה מוגדר אוטומטי, כן? כן, אבל אם לא, אז תגדיר את זה ככה. הוא לא עושה שום דבר, הוא לא מדפיס. לא מדפיס, הוא חותך כמה, זה דף מוזיקה. כזה, ואז אתה לוחץ על מה שאתה רוצה, רואה יש לך את האופציות ככה, אתה לוחץ פה, הוא נותן לך את האפשרויות. בסדר. בעיקרון אני בוחר בזה 3, 1, 10, 5, 2, זהו. יופי. עכשיו הוא סיים. סיים ברגע שהוא הוא. סיים, אנחנו לוחצים חץ אחורה. עכשיו פה, הוא משחרר. בשביל לחתוך אותו, אני לוחץ, עושה גזירה אחת, ואחורה אני הופך אותו, אז אני יכול ללכת על הקו ישר. על הקו ישר, כן. אותו רגיל. בעדינות. כן, אם תעשה מהר מדי, יכול להיות שיתרש לך איזה אוטו. נכון, זה תלוי ב... הנה, אתה רואה? הסכין שלי קצת ישנה, בגלל זה גם לא חוטא את הכי טוב. אוקיי. ככה אני סכין חדש. יש לנו. יש פה עוד את זה. נוציא את זה. נכון. זהו, כיתוב יש לנו. רגע. זה נייר הברה. כן. נייר הברה. גוזר אותו, מערך אותו, פחות או יותר לפי הגודל של הכיתוב שעשיתי. כן. מדביק אותו על זה. נגרד אותו. מה המצב הבאת? חייסן? כן, ככה. קיבלתי איזה כמה משטחים מלמטה מספיק, אני קורא אותו. אין בעיה, קח אותו. אתה רוצה שאני אגיד לו מה שאתה רוצה? כן, כן, לעשות כיתוב עד עכשיו. נכון. עכשיו אנחנו רוצים ללמוד לעשות צורות. אנחנו שוב פעם חוזרים לדיזיין. הולך לדיזיין. מוציא את כל הכיתוב שכבר עשיתי, כי אני לא צריך, כבר הדפסתי אותו. אני יכול למחוק פשוט, נכון? כן, אתה יכול לעשות דליט, זה נמחק. דליט ונמחק. כן. עכשיו אני הולך פה לגוגל. גוגל.
הוא רושם בגוגל עצמו סילואט. כן. סילואט ארט, אתה רואה? לא רשום לי במחשב. סילואט ארט, מה זאת אומרת? זה תמונות. סילואט זה התוכנה עצמה, ארט זה לב. עכשיו אתה יכול לרשום גם קראון, שזה כתר, כל צורה שמתחשק לך. עכשיו אתה הולך תמיד לתמונות המלאות, אתה רואה כמו הלב פה שהוא שחור ככה מלא. כן, אל תלך על תמונות שהן כמו, סתם לצורך העניין, תמונות מסובכות כאלה, עם מלא חיתוכים, מלא דברים. עדיף ללכת על כמה שיותר נקי וקלאסי. זה מה שאני אומר לקוח, אנחנו הולכים על זה וזהו. אתה לא צריך להגיד לו אפילו, אתה אומר לו לפני. אתה רוצה לב, כתר, מה בא לך? ואז אני יותר פשוט מדי אופציות, כן. אחרי זה יבלבלו לך את המוח, תעשה לי זה. תעשה לי ככה, נכון, כי תוכנה עובדת ככה, זהו. לא, זה הבחירות שיש לך. צורות מלאות. כמו דף אכיל, אני יכול לעשות לך לב או זה וכיתוב, זהו, מה אתה רוצה, זהו. נכון. לקחתי את הלב, העתקתי אותו, ראית, עשיתי העתק. רגע העתק עשית. העתק, אוקיי. העתק תמונה, פה, הדבק. פייסט. סבבוש. יופי, עכשיו אני שם הולך בפינה, בשביל מגדיל. להעביר אותו, הוא לוחץ פה. רואה את פה, הפרפר הזה? פרפר, רגע. כן. אוקיי, פרפר. סלקט טרייס אריה. מסמן אותו. רואה? כן, אפשר עושה לשנות את זה. לסימון. ברגע שאני רואה שהכל צהוב, אני לוחץ על טרייס. טרייס. עכשיו, ברגע שהוא עושה טרייס, הוא חותך את הצורה של הלב. אני לוקח את הלב השחור, מוציא את התמונה עצמה, ונשאר לי רק את החיתוך שלה. חיתוך שלה. עכשיו, בדרך כלל עושים את זה אפילו יותר קטן, זה מספיק, אני יכול לשכפל אותו גם כמה פעמים שאני רוצה, עושה קופי, לוחץ 1, 2, 3, אז אני מוזיז אותו, יכול קופי פייסט, בדרך כלל נעשה קונטרול C זה קופי, קונטרול V זה משכפל אותו. יש לנו שלושת אלה, יכול לעשות קטן יותר, גדול יותר, זה לא משנה. עכשיו שוב פעם, זהו, ככה אנחנו משכפלים. תמונה, ככה מעתיקים את התמונה עצמה. שם נייר. אולי לסנד, אוקיי, שם נייר. עכשיו אני רוצה נייר אדום, מדבקה אדומה. אז הוא עושה לנו רק חיתוך. רק חיתוך על הצבע. רואה, רדי, סנד. מנפחים אותו טיפה, אתם יכולים עם משאבה ידנית, מה שיש לכם שם, משאבה חשמלית רגילה של שמחה. לוקח אותו טיפה. נשמע בצורה כזאת, מספיק לי בשביל להכניס בלון. לוקח את המקל, מכניס אותו לבפנים, על המקל צמוד. אם אתם רוצים להיות יותר בטוחים, אתם יכולים לנפח את הבלון החיצוני, לראות שהוא לא, אין לו חור, ואז סתם כאילו, אם יש לכם בלונים יבשים שהם עומדים הרבה זמן, אצלי יש כאלה. הכנסנו אותו לבפנים. הפייה, ככה, זה ישר, זה ישר. אני רוצה מקל כזה. נביא לך מלא. מוציא אותו, אם לא יהיה לכם רווח בין הבלון עצמו. הבנתי. נח אותו. אתה רואה שהוא צמוד? אפשר אפילו עוד טיפה. זה מידה 24. כזה גודל הוא יכול להתנפח. זה בסדר, אפשר עוד טיפה. זהו. אבל אז הוא מקבל בטן. כן, הבנתי. עדיף שיהיה עגול. אוקיי. אתם יכולים גם... שנייה. כי אני... אני ניפחתי עם זה. מה ניפחת? אתה ניפחת רק פנימי. רק פנימי. רק בלון פנימי, הבנתי, כן. זהו. לוקח את זה, את הפייה עצמה. זה קל כן. כבר, כן. את זה סל- כן, כן. אבל סל- מעניין איך אתה קושר את ההוא. זה לא קושר, רק משאירה. השקוף משאירה. לוקח את הפייה הזאתי, קושר אותה רק, נכניס לפה, נכון. קשרתי, זהו. כי לא הכנסת... בסדר. אה, רגע, עכשיו לוקחים, רגע, אבל... אני קושר ככה, לא יודע איך אתם קושרים, לוקח שתי אצבעות, עושה עיגול, לולאה, מכניס אותו לבפנים, מותח, זהו, קשור לכם הבלון. איזה יופי, ראית? פנטסטי. משאיר ככה רווח, רואים שהוא ישר מולי,
כן. יש את הפייה, ככה, בצורה ישרה, שתי תפרים, שתי צדדים, יש את הפייה שהיא ישרה, אז זה הקצה שלי, זה מבחינתי הדף שלי. לקחנו את מה שהדבקנו, מדבקה. כן. לקחתי את הכתר, מתחיל עם הכתר ראשון, שם אותו ככה, רואה שזה ישר לפי הזווית, שם את הכתר, תראה כזה יופי יוצא. עכשיו מוציא את היום, מצמיד, יוצא, פצצה. מולדת, סמי. ביי. פצצה. עכשיו תורכם.